אנחנו פה במסיבה של בירה בבר ימל. באנו לראות מה אתם שותים. ואיך הייתה המסיבה עד עכשיו? עשר. אש. The party so far. I love Tel Aviv. What can I say? פעם ראשונה פה. נהנה. אווירה טובה, באמת כל הכבוד. תכף להיכנס פנימה ותיכנסו גם אתם, נראה לי ממש תאהבו. מה שתיתם? וודקה רדבול, וודקה מצטבוחים, וודקה מצטבוזים, אני כבר לא ש... אני שכחתי את הכל. I love you, תל אביב. ערה כמובן. סלע. חוזרים לבירה, אחרי הוודקה והוויסקי בסוף חוזרים לבירה. לא טעמתם את הבירה של בוואריה? אנחנו בדיוק הולכות לעשות את זה עכשיו. בדיוק. לשם כך הגענו לפה היום. שתיתי, אני לא זוכר איך זה נקרא, אבל איזשהו משקה כזה לא אלכוהולי כמו בירה. בירה את הבוואריה? בוואריה. כן, נו. שיהיה לכם המון בהצלחה בהשקה בארץ. את מה שראיתי זה הולך פה די טוב. I love you, תל אביב.